היום זין אב תף שין עין זין. זה היום עשה השם. בזמן בקיץ של תף שין עין זין, הישיבה בוטניאל בחרה ללמוד מסכת מקוואות. זה החלטה בחירה חריגה בדרך כלל. בדרך כלל לא לומדים את זה בישיבות, שאין לב לא תלמד בבלי ולא תלמד ירושלמי. למדנו את זה בגלל שלזכר מנהל של הישיבה, מיקי מרק, החלטנו לבנות מקווה טהרה. ולימוד היה לימוד מרתק, לא רק מבחינת הלכתית ולמדנית, אבל אולי יותר מכל, המכה במקוואות לימד אותו הרבה על המשמעות הרוחנית של המקווה ועל הקשר בינה לבין הנפש של האדם. ולכן הייתי רוצה לפתוח בדיבור על המים ולעבור מהמים לדבר על מקוואות, להגיע גם לפרטי הלכה ודרכם להאיר את מהות המקווה ומהות נפש האדם. למים יש תפקיד משמעותי ביותר בסיפור של בריאת העולם. והאמת היא שניתן לחלק את התפקיד לשניים. בבראשית פרק א' נפגשים במים כיסוד קמאי שממנו נברא העולם. לא מסופר בשום מקום שהמים נברא. והמים, כוח של המים בראשית פרק א' הוא מצד הממד הצורני של המים. המים נפרדים בין מים עליונים ומים תחתונים, וזה חושף את המרחב ביניהם. המים נמסר שוב פעם, זז וחושף את היבשה. ולכן יש משמעות של מים והקשר לבריאה למים כדבר שאין בו צורה, ומתוך המים יוצא הצורות. הוא למקדים את הרעיון של המקווה של הכניסה למים כהיעלמות עיבוד הצורה שמאפשר את הלידה המחודשת. ורואים את זה כבר בסיפורים של התורה. כאשר הקדוש ברוך הוא מחליט לחריב את העולם, לא בכדי זה בא על ידי המים. וליתר דיוק, התהליך של הבריאה ומתהפך כאשר המים עליונים והמים תחתונים של התהום מתחברים ביחד, וכאשר הכל הוא מים, אין צורות, הכל נמחק, ושוב פעם, ביציאה מהתיבה, שוב פעם חוזר הסיפור של בריאת העולם. אז ממד אחד של מים, למים אין צורה. מים מקדים את הצורות, לידה ובריאה זה יציאה מהמים. אבל גם בסיפור השני של בריאת העולם, בראשית פרק ב', יש תפקיד מרכזי למים. מסופר שאין צמיחה בעולם, ומה שמביא את הצמיחה, מה שמביא את הפוריות, זה המים. ועד יעלה מן הארץ לשקוט את פני האדמה. ובסוף הסיפור מסופר על הנהרות, נהרות שיוצאים מעדן לשקוט, לשקוט את העולם. אז מימד שני של מים, מים כמקור של חיים, מים שמקור של פוריות. והאמת היא, במהלך הלימוד למדנו על שתי סוגים של מים שיש כוח טהרה, על המקווה ועל המעיין. וכפי שנראה, שני הכוחות האלו מקבילים לבראשית פרק א' ולבראשית פרק ב'. כאשר בראשית פרק א', שאפילו מופיע המילים מקווה מים, מקבוע מים, דומה למקווה, גוף סטטי של מים שהכניסה, אדם מתבטל ועולה ונולד מחדש. ואילו בראשית פרק ב' עוסק עם המעיין ועד יעלה מן הארץ, עוסק עם הנהר והכוח של מה שנקרא מים חיים, מים בתנועה לטהר. עד כאן הקדמה, עכשיו ניכנס לפרטי הלכה של המקווה לעומת המעיין. הלכה אחת המבדילה בין מקווה ומעיין, למקווה צריך שיעור של 40 סאה. ואילו מעיין, מעיין שנובע מתוך אדמה, מטהר אפילו בכלשהו.
ונסביר את ההלכה הזאת. קודם כל, השיעור של 40 סאה. התלמוד לומד את זה, שזה הכמות של מים שנמצא בנפח של בעצם של, של האדם. אדם עומד על אמה, אדם הוא בגובה של 3 אמות, קובייה של 3 אמות מרובות, יש לקובייה הזאת 40 סאה. עכשיו, קודם כל, ל-40 יש הרבה משמעות סימבולית. 40 זה כנגד האות מם, האות של המים. 40 זה בכלל קשור למעברים. 40 יום של מעמד הר סיני, 40 שנות המדבר. מים קשור ללידה, היה 40 יום של גשם על העולם בזמן המבול. ומסופר בתלמוד שיש 40 יום ליצירת הוולד, שמתוך הריון עד שהתינוק מתחיל לקבל ממשות. אז 40 זה מעברים, 40 זה לידה, אבל זה קשור גם כמור לאדם, לגוף האדם. וקושייה שמעלים חלק של מפרשים, אם המטרה של המקווה זה לחסות את דם במים, צריכים הרבה פחות מ-40 סא. הרי ארכימדס לימד אותנו שכשאדם נכנס לאיזו אמבטיה, הנפח של אדם יוצא החוצה. שכבה דקה של מים מסביב, הרבה פחות מ-40 סא, מספיק שאדם יהיה מכוסה עם המים. אבל הריב"ש, אחד מגדולי הראשונים, מסביר, צריכים את 40 סא, בגלל זה לא מספיק לחסות את האדם. צריכים שאדם יתבטל. שאדם מתבטל לתוך המים, ומתוך הביטול הזה מגיעים לטהרה. ומה באמת המשמעות של ביטול? ביטול אפשר לראות של להיעלם, במובן מסוים למות, שמאפשר להיוולד מחדש. כפי שדיברתי קודם, אתה מאבד את הצורה שאתה נעלם לתוך המים, ואחרי זה אתה יכול יוצא מהמים ומקבל את הצורה מחדש. באמת יש הלכה מרתקת במקוות, שאפילו עם שיער אחד צף על פני המים כשאדם נכנס למקווה, התפילה לא מועילה, שריכים את ההלמות הטוטלית. אבל יש איזה מימד אחר של הביטל של המקווה, שמימד מאוד קיומי, שעליו מסביר הרב דוד פוקס בסוף ספרו, שטהרה וטהרה עובדת על ידי ביטל. כשאדם מבטל את עצמו, אנחנו כל כך מלאים עם עצמנו, כל כך מלאים עם האגו שלנו. להיכנס למקווה, למקום להגיד, אני מתבטל, אני נעלם, לבטל את האגו, את הנוחיות, זה מאפשר אדם באמת להיות טהור ולהתחיל מחדש. אז זה יסוד של המקווה של הביטול. הייתי מוסיף עוד מימד, שכמו שמקווה צריך 40 סאה, יש גם הלכה, המקווה צריך להיות בתוך הקרקע. ולכן במובן מסוים, זה לא כשאדם נכנס למים כשנכנס למקווה, אלא גם נכנס לקרקע, לאדמה. ואנחנו יודעים, מתוך לימוד הלכות טומאה וטהרה, מה שמקבל טומאה זה רק ישות נפרדת. האדם, גוף האדם מקבל טומאה. כלי, יצירה אנושית, מקבל טומאה. אוכל, שחומר גלם שהוכן לאוכל לאדם, מקבל טומאה. אבל מה שמחובר לקרקע, מה שמחובר ליקום הגדול של כדור הארץ, לא מקבל טומאה. הטומאה קשורה לישות נפרדת. ולכן כשאדם נכנס ל-40 סא, אבל 40 סא שמחוברים לקרקע, הוא נעלם למים, אבל גם נעלם באחד הגדול של העולם, של היקום, של כדור הארץ. הוא יוצא מהישות הנפרדת שלו ומתאחד עם האחד. גם בזה יש את הביטול, ומתוך כך גם את הטהרה. יש עד כאן הביטול של המקווה. וכמובן גם נוסיף המילה טבל, הקשור למקווה, זה אותו אותיות של ביטול.
ואני חושב שהכוונות האלו הן כוונות מאוד קיומיות, שאדם שעומד מול מקווה ונכנס בתוכו ומחליט לתאר את עצמו. ואולי גם אציין שגם הבעל שם טוב וגם הארי הקדוש אמרו שכל השגות שלהם בקדושה קיבלו בזכות התורה שלהם במקווה. עד כאן את המקווה שמתאר ב-40 סע. עכשיו נעבור למעיין. למה מעיין? מעיין שזה מים שנובע. למה מעיין לא צריך 40 סע? ויש שני כיוונים להבין את זה. כיוון אחד הוא לומר שמעיין פועל באופן אחר לגמרי. לא על ידי המושג של הביטול. מעיין זה מים חיים. ומים חיים, הנקודה, זה לא שאתה נעלם ומתפטל, אלא במים חיים, המפגש בין האדם לבין מים חיים, בין מה שמייצג את החיים, ומים נובע, מים בתנועה, זה מה שמייצג את החיים, הדבר הזה מתאר. ולכן נמצא בחלק של הקשרים שמים חיים מתאר, כמו מי חטאת, שמשתמשים בו כדי לתאר אדם שיש בו תומת מת, שמזיעים את המים על האדם, או גם כן בטקס טהרה של המצורע, שם האדם לא טובל במים חיים, אבל המפגש עם המים החיים מביא טהרה. ולכן גם במעיין ניתן לומר שהכוח של המעיין זה לא שהוא מבטל את האדם, אלא עצם המפגש עם המים החיים נותן לו כוחות של חיים. ולכן באמת יש שיטה, רבנו משולם, ששיטה מתוך בעלי התוספות, דעה שדווקא רבנו תם חולק עליו בחריפות, ולכן באמת אנחנו לא פוסקים כמו רבנו משולם, אבל סובר רבנו משולם שבמקווה אכן אדם צריך לטבול במקווה, שבבת אחת כל גופו צריך להיות מכוסה במקווה. לעומת זאת, במעיין מספיק להפגיש כל חלקי הגוף, לאו דווקא בו זמנית עם המים החיים, והידי זה אדם מגיע לידי טהרה. ולכן הכיוון הראשון להבנת המעיין, ולגיד שמעיין זה באמת מסלול אחר לחלוטין מהמסלול של מקווה. ויש כיוון אחר, הוא להגיד שבעצם הבדל הלכתית זה קצת אשליה. זה נראה שמקווה זה עוצמתי. למקווה יש 40 סעה. ולמעיין זה כלשהו. אבל מי שיכול לראות את הסמוי מן העין יודע שהפוך יהיה נכון. המקווה היא סופי. המקווה זה כמות מוגבלת ומוגדרת של מים. לעומת זאת, מעיין זה כלשהו, אבל הכלשהו הזה נמצא בחיבור. בחיבור עם מי התהום. מעל פני שטח זה כלשהו. אבל החיבור בין המים הזה, למה שנמצא מתחת לאדמה, סמוי מן העין, בעצם המעיין מחובר למשהו אינסופי. אז בגלוי הוא קטן, אבל מסתר הוא ענק. ובאמת, כשלמדנו את הסוגיות הלכתיות, ראינו שמה שמעניק את הכוח של המעיין לתאר בכלשהו, הוא עובדה הוא החיבור. החיבור למי התהום מתחת לאדמה. ממילא לפעמים היה מצבים שמי המעיין התנתק מהמקור, ואם כן צריך 40 סעה, כמו המשנה, שגל של מים שמנתק מן הים, פועל כמעיין, מתאר כמו מעיין בתנועה, אבל צריך להיות 40 סעה. ולעומת זאת, מצאנו מצבים שמים איבד את יכולת להיות מים נובע, אבל להיות שמחובר אל התהום, הוא עדיין מתאר בכושו. ולכן הנקודה של הכושו הוא להגיד, גם אם אני מנסה להתחיל לקחת את זה לנפש האדם ולחיים של האדם, גם אם אתה קטן, גם אם אתה כושו, אם אתה מחובר למשהו גדול, למשהו ענק, משהו שאתה לא רואה, אתה נמצא מחובר, יהיה לך כוח לתאר. ואת הרעיון הזה, והייתי רוצה להשליך עליו בכמה מקומות. וקודם כל, יש קבוצה שבמהלך הקיץ למדנו את הזוהר הקדוש. ולמדנו על הבדל
בין רחל ולאה. ברחל, האיכויות של רחל היו גלויות, עולם של גילוי. מיד יעקב רואה אותה ורואה את היופי שלה, את החן שלה, ומיד מתאהב בה. ואילו לאה, לאה על פי הזוהר הקדוש, זה עולם של הכיסוי. האיכויות של לאה מוסתרות. ומילא יעקב כל הזמן הוא בעצם עובד בשביל רחל, אבל בסוף, מתברר בסופו של דבר שמסע של יעקב בעיקר להביא אותו אל לאה, מהגילוי אל ההסתר. ומלאה יש את יהודה, שממנו דוד, מלכות בית דוד, ועיקר עם ישראל, את הלוי, שמתוכו לוויים וכהנים. עם לאה יעקב קבור במערת המכפלה, והזוהר כותב, הרבה פעמים בחיים אתה צריך את הדבר הגלוי, אבל בעצם הדבר הגלוי מביא אותה לדבר הנסתר. ולכן הרחל מביא אותנו אל הלאה. כמובן, התקווה ותפילה שלנו בזוגיות שלנו כאן ועכשיו, לאדם ואנשים יהיה בן זוג, בת זוג אחת. כשאדם מתחתן עם אישה, שאישה תהיה כמו הברכה שנתנו לבועז ורות, בסוף ספר רות, שאישה תהיה גם כמו רחל וגם כמו לאה. כשאדם מתחתן, אולי החיבור מתחיל בדברים הגלויים שיש בבני הזוג, אבל התקווה וציפייה הוא להגיע גם כן לדברים הסמויים. ואולי זה גם הסבר למה בחתונה, מתחת לחופה, מכסים את הכלה. להגיד שלוקחים את הכלה לא רק בשביל הרחל שבה, אלא גם בשביל הלאה שבה. בכל אופן, שלמדנו את זה ביחד, אחד מהתמידים, גם נגיד בשם רוי, יחזקאל, וציין שזה באמת הבדל בין המקווה והמעיין. המקווה כל גלוי, מרשים, 40 סא. המעיין אולי זה כלשהו, אבל תדע שהמעיין יותר חזק. המעיין, שהמעיין מחובר לדבר האינסופי שנמצא מתחת. טוב, עכשיו נעבור ללכה השנייה. המבדילה בין המקווה לבין המעיין. המקווה מתאר רק במה שנקרא השבורים, רק כאשר המים הם סטטי. אם המים במקווה נמצאים בתנועה, המקווה תהיה פסולה, היא לא יכולה לתאר. וזה קשור גם לעצם השם מקווה, יקבו המים. וגם למהות של המקווה. אם המהות של המקווה זה הסטטיות של המקווה, יוצרת לבד את הצורה המיוחדת. וביציאה, אתה מתחיל מחדש, המקווה חייבת להיות סטטית. לעומת זאת, הכוח של המעיין זה דווקא התנועה שבמעיין. המעיין זה מים חיים, ומים חיים זה מים של תנועה. ולכן דווקא הכוח של המעיין זה התנועה שבמעיין הזוחלים. ברוב הספרים כתוב מקווה מתאר רק סטטי, והוא פסול אם המקווה, מי המקווה מתחיל להיות זוחלים בתנועה. ואילו מעיין מתאר בין אם המים הם זוחלים, זאת אומרת בתנועה, בין אם המים סטטיים. אבל אחד מהגילויים במהלך הלימוד, שראינו שלפי הרבה מאוד ראשונים, לפי הבנתנו הרעה, הרי ולרמב״ם ועוד, גם מעיין מתאר רק בזוחלים. מעיין הוא מעיין רק שמים הוא, שמים של תנועה, של מים חיים. אלא מה? אלא כאשר המים של המעיין מפסיק להיות בתנועה, המים עדיין מתארים, אבל לא על תקן מקווה, מעיין, אלא על תקן מקווה. אבל כדי באמת לממש את הכוח של המעיין, להיות מים חיים, להיות, להמשיך לתאר בתנועה, אתה חייב לשמור על הנביאה, חייב לשמור על התנועה. אז היסוד הזה באמת קשור ליסוד של התכונה של המעיין הוא החיים והתנועה שבו. מזה כוח תארתו, כפי שאמרנו בחלק הקודם. אבל יש גם עוד מסר מאוד גדול שניתן לקחת מכאן. הרי מקווה, אם מים של המקווה יתחיל להיות בתנועה, יש כמות מוגבלת, המים של המקווה יתחיל
לזוז בזמן קצר לא ישאר כלום. המים שמחים יתחיל לזוז יהיה אפס וכלום. והמיין יכול להיות בתנועה, בגלל שכמה שהוא זז, הוא שומר חיבור אל הנביאה, אל המקור של המי תהום, ולכן המיין ימשיך לנסח נצחים כל זמן שהוא שומר על החיבור. ויש כאן יסוד גדול כאן. והיסוד הגדול כאן הוא שהרבה פעמים אנשים מתמודדים בשאלה על באיזה מידה אני יכול להיות בחירות, בחופש, לזוז, להיות בתנועה, תנועה והכל, באיזה מידה אני צריך להיות באיזושהי הישרדות. אני חושב שנקודה, אם אתה מחובר אל השורש, אתה יכול להיות בתנועה. מי שלא מחובר לאיזה שורש, אז הוא צריך להיות מאוד בהישרדות, מאוד להתכנס ביחד, באופן סטטי, אחרת תלך לאיבוד. אם אתה מחובר לשורש, אתה לא תלך לאיבוד. ומבחינתי, זה צריך ליחס למקום, כמו ישיבתנו הקדושה, שיש הרבה פתיחות מחשבתית, צריך להיות תמיד להיות מחובר לשורש. מבחינתי, מחובר לשורש, זה המחויבות עמוקה לדבר השם מתוך עולם של הלכה. אדם, אתה מחובר להלכה, אתה לא עולה על הדעת לעבור על סיף של מה שנמצא במסורת ישראל בהלכה, אז אתה מחובר לשורש. אז אתה יכול להיות מחשבות ישתתו לכל מיני כיוונים של חיפוש והכל, אבל אם אתה מחובר לשורש, אתה לא תלך לאיבוד. וזה מזכיר לי סיפור, סיפור דווקא לא על על המיין, אלא על המקווה, אבל הדברים נכונים לשניהם. סיפור על איזה רבי חסידי, שבאמצע החורף היה יורד אל הנחל שכפר יקפו בחורף, עושה חור, נכנס וטובל. והיו כמה אנשים שהיו די סקפטיים, אז הוא הלך נקוב אחריו, נראה מה באמת הוא עושה. הרב הזה הלך, ירד במדרון ההר, נכנס לנחל, סחור וטבל. אבל אלו שרצו לעקוב אחריו, הלכו אחריו, והם פשוט התגלגלו ונפלו במדרון ההר. ואחר כך פנו לרב, התנצלו על כל החשדות שלהם, ואמרו לו, אנחנו לא מבינים. אתה זקן כזה, ואתה איכשהו ירדת בצילות למטה. ואנחנו צעירים וכל הזמן נפלנו. למה אתה לא נפלת? אמר להם הרבה, כשאתה מחזיק מלמעלה, אתה לא נופל למטה. כשאדם מחזיק מלמעלה, אתה לא נופל למטה. ונהר זה בעצם מעיין על פי הלכה. ולכן אפשר להגיד, אם אתה, גם אם אתה כלשהו, גם אם אתה נמצא בתנועה, אם אתה מחובר לאיזה שורש, אתה לא תיפול, אתה לא תלך לאיבוד. עד כאן החלק הראשון. עכשיו נעבור לחלק השני של הלימוד. יש ואחר מהלכות החשובות של המקווה, מקווה צריך להיות מים בידי שמיים. ולא מים שהם מה שנקרא מים שאובים. עכשיו, רק מספיק להגיד את המשפט מים בידי שמיים, ואתה נזכר שיש קשר בין מים ושמיים. כפי שעולה בסיפור בראשית פרק א', או בתוך המדרש, שמיים זה שם מים. ומה שעולה מרתק כאן הוא השאלה מה המקום של הקדוש ברוך הוא לעומת מקום של האדם. או של הטבע לעומת האדם. מתי ההתערבות של האדם נחשב דבר שמבטל את הבידי שמיים, או מצב הטבעי של המים, ומתי זה משתלב. ובאמת ראינו כל מיני דעות והגדרות שונות. למשל, הרייבד מביא קשת של דעות על מה באמת הניגוד של מים בידי שמיים. אפשרות אחת לראות שהדבר הכי הפוך ממים בידי שמיים, זה מים בידי אדם. שאדם עם ידיו יאסוף מים ויביא אותם למקווה. אבל דווקא יש דעה שאם אדם יביא את המים בידיים, זה לא מים שאובים.
מים שאובים זה רק על ידי כלי. ויש כאן אולי נקודה עמוקה. תזכורת שהדם וגוף האדם, גם זה חלק של הטבע. גם זה יצירה של הקדוש ברוך הוא. זה רק הכלים, הטכנולוגיה שנוצרה על ידי אדם, שמיועד להשתלט על העולם ועל הטבע, רק זה מוציא את המים ממעמדם של בידי שמיים בידי אדם. בכל אופן, ניכנס עכשיו לפרטי ההלכה, להגיע להבדל בין מתי בידי שמיים ומתי בידי אדם. בפרק ד' במשניות, נאמר, המניח כלים תחת הצינור, פוסלים את המקווה. מכאן ניתן לדייק, שמה שפוסל את המים, מה שהופך את מים להיות בידי שובים, זה לא העובדה שהמים בא דרך הצינור, אלא רק בגלל שהמים נכנסו לתוך כלי. אז מים דרך צינור זה עדיין מים בידי שמיים. מים בכלי זה כבר מים שובים. ולכן גם במשנה בהמשך, פרק ד' משנה ג' נאמר, החוטט בצינור לקבל צורות בשל עץ כלשהו. גם אם יש לי צינור, אם אני אעשה כלי קיבול בתוך הצינור, זה הופך את המים להיות מים שובים. ויש כאן יסוד גדול בנוגע לנפש האדם. אנחנו חיים במציאות. באיזה נקודה אני נפגש עם המציאות? מה הנקודה שבו אני פועל במציאות? אם אני מרגיש שיש אור גדול מלמעלה, יש שפע גדול מלמעלה, ואני צינור שדרכי בא האור, בא השפע, אז מה שאני אעשה בחיים זה בידי שמיים, והרבה כוח לזה. כשאני עושה טובה למישהו, ואדם יגיד לי, תודה על הזמן שלך, ואני אגיד לו, זה לא הזמן שלי, זה זמן שבא מלמעלה. כשאני נותן כסף למישהו, כשאני אגיד תודה לכסף שלך, אני אגיד זה לא שלי, יש שפע גדול, והשפע עכשיו בא דרכי אליך. אז זה תודה מאוד משמעותית, אבל ברגע שאני לא חווה את עצמי כצינור, אלא אני מייחס לעצמי את דברים, עושה איזה בית קיבול לדברים, כבר הדברים זה כבר שובים, זה כבר אני, האגו שלי, וזה כבר משהו אחר לגמרי. ולכן אם נעמי שמר בירושלים של זהב שרה, אני כינור, אנחנו שרים אני צינור. וכל כך יפה הגדרות שעולים ממשנה. למשל במשנה נאמר, סילון שהוא צר מכאן ומכאן, ורחב מן האמצע אינו פוסל מפני שלא נעשה לקבלה. לפעמים יש צינור, סילון, שיש חלק שזה מאוד מתרחב, שמיים יצטבר שם. אבל זה עדיין קשר, למה? בגלל שזה לא נעשה להיות כלי קיבול, אלא זה שהרבה מים מתרכז במקום אחד, זה מאפשר אחר כך ליצור לחץ מים ולזרום המים יותר חזק אחר כך. אז המשנה כתוב, מפני שלא נעשה לקבלה, אם זה לא לשם קבלה, אלא למטרה אחרת, לאפשר זרימה יותר טובה של המים, גם ככה זה לא פוסל. וליווה אותי כל הקיץ לחוויה הזאת, לבדוק את עצמי כל הזמן, בכל הזמן ומקומות שעזרתי לאחרים, אם זה טרמפים, צדקה והכל, לבדוק את עצמי תמיד. האם עשיתי את זה כצינור בידי שמיים או בבית קיבול? טוב, נגיע על התיקון. מים שובים פוסל, אבל יש אפשרות להחזיר את המים לא טבעיים, וזה על ידי מה שנקרא השקה. יש קטע מאוד יפה במי השילוח, שכתוב במסכת יומה, מה מקווה מתארת את מים, אף הקדוש ברוך הוא מתארת ישראל על בסיס הפסוק מקווה ישראל השם. בדרך כלל מקובל לחשוב שאדם נכנס למקווה והוא התבטל כמו הרעיונות היפים שהזכרנו קודם. אבל המי השילוח דווקא כותב שהתרה
של הקדוש ברוך הוא, של עם ישראל, עובד מתוך התודעה, לא של ביטול, אלא של השקה. השקה הכוונה שיש את המים בתוך המקווה. ויש מים אחרים. כאשר מים אחרים, מים טמאים, מים שובים, נפגשים עם המים בתוך המקווה, שתי המימות הופכים להיות אחד, ומתוך שתי מימות שהופכים להיות אחד, מתוך כך אנחנו זוכים להגיע הכל הופך להיות טהור. וימי ישלוח כותב, ככה צריך להיות האדם, שאדם נברא בצלם אלוהים, שאדם קולט שכל החיות שלי, הכל מעט הקדוש ברוך הוא, מעט יתברך שמו. ומתוך התודעה הזה, שיהיה השקה בינו לבין הקדוש ברוך הוא, להפוך להיות אחד, וממילא השקה מתהר. ואתם רוצים, בכל זאת, להוסיף עוד נקודה בנוגע למה שאמרנו קודם, עליות צינור. היו תלמידים ששמעו הדיבור הזה עליות צינור, והיה להם קשה. אומרים שהם צמאים ליצירה, להיות מקור של הדברים. ולהיות צינור, אני נשמע להם להיות משהו מאוד מאוד פסיבי. והסברתי להם שאם אתה מתחיל עם משהו מוגדר, ומצומצם, ואתה צינור לזה, אתה באמת פסיבי. אבל אם הדימוי של הצינור, שיש את האור הגדול, האור האינסופי, האור האלוקי, מעבר לכל הגדרות וגבולות, ומתוך המקום הזה של האור, האור יורד דרכי, המעבר הזה, זה עצמו היצירה. כמו שספר יצירה מלמד על המעבר מהאור, מהאור מעל העולם הספירות, דרך הספירות, ספירות בלימה, שדווקא הבלימה, הבולם של הספירות, המצמצם, הוא זה שעושה את היצירה. בכל אופן, בוא נגיע לשקה, הייתי רוצה לסיים בעוד איזה יסוד. יש מחלוקת בין בית שמי ובין בית הלל בנוגע לשקה במים, שדעתי קשור לשאלה מאוד מאוד רחבה ומהותית. ויש שאלה גדולה בכלל על היחס לדעות שונות בעולם הלכה. תפיסה אחת יכול לחשוב שיש איזו אמת אחת, ואני מנסה לחפש את הדעה הנכונה, וחוץ ממני דעות אחרות הן דעות הלא נכונות. לפי זה כל מחלוקת היא בעייתית, שיש עמדה נכונה ועמדה לא נכונה. ויש תפיסה אחרת המאמין שאלו ואלו דברי אלוקים חיים. שאמת זה משהו שמכיל את הכל, כמו הדרשה על המילה אמת, א' תחילת א' ב', מ' אמצע א' ב', ת' סוף א' ב', כמו המילה שלום בזוהר הקדוש, שזה חיבור בין השין שהוא האש והמם שהוא המים. אם המחלוקת זה בעיה שמרחיק אותנו מאמת, או המחלוקת מרחיב את הדברים, ובסוף אנחנו מחפשים את ההכלה. ויש הרבה הוכחות שזה באמת הבדלי גישות בין בית שמי ובין הלל. בית שמי שהיה מלמדים רק את מה שהם חשבו, ולבית הלל שלחה כמותם בגלל שהם לימדו גם את הדעה שלהם וגם את הדעה של בית שמי, ואפילו הקדים את בית שמי לפני דבריו שלהם. דעתי זה קשור להמון המון נקודות, תפיסת בית הלל שרואית את הנוחות שכינה בתוך האדם, בתוך העולם, כפי שנמצא בהרבה מקורות. למשל, כשהלל היה רוחץ את גופו, הוא אומר, אני הולך לעשות מצווה בגלל שנאמר, האדם נברא בצלם אלוהים. ובית הלל שכל יום היה אומר, ברוך השם יום יום על כל דבר. ובניגוד לשמי, שתמיד הכווין את הכל ליום האחד הקדוש שבת. בכל אופן, אני חושב שלפי הטענה שלי, ביטוי לכך הוא המחלוקת בית שמי בית הלל בנוגע להשקה. בפרק י' משנה ו' של מסכת מקוואות, בית שמי אומרים, אין מטבילים חמים בצונן ולא צונן בחמים. לא יפים ברעים ולא רעים ביפים. בית הלל אומרים מטבילים. כשעושים השקה בין שתי גופי מים, לפי בית שמי, שני גופי מים צריך להיות אותו דבר. או שתיהם חמים או שתיהם קרים. אי אפשר שאחד חם ואחד קר. לבית הלל אפשר
גוף אחד של מים חם, גוף אחד של מים קר, ואם הם נפגשים, יש השקה והם מתארים. הרמב״ם מסביר שיטת בית שמי, שרמב״ם כותב, בית שמי אומרים שבזמן שמתאר את המים, התמיים לא יתארים אלא במקום, במקווה, ממינם. ואם היו מים חמים, הרי במקווה שיהיו מים חמים, ואם המים מרים, הרי במקווה שיהיו מים מרים. לפי שהכוונה בתארת המים, שהוא נעשה עם מי המקווה כדבר אחד, ויתאר. וזה במים בלבד. התפיסה, התפיסה העמוקה של הרמב״ם להשקה, המים הופך להיות דבר אחד. לפי בית שמי, איך יהפוך להיות דבר אחד? צריך להיות אותו הדבר, אותו מין. לדעתי, גם בית הלל מקבל שזה צריך להפוך להיות אחד. אבל תפיסת בית הלל, האחד נבנה לאו דווקא מהדומים, אלא גם בחלה של שונים. כמו בספר בראשית מלמד אותנו, ודבק באשתו והיו לבשר אחד. האחד של איש ואישה נבנה לא שם אותו הדבר, אלא דווקא בגלל שוני שבהם. ואם המשנה מדברת על מים חמים ומים קרים, אפשר לדבר על השלום. השלום שיוצרת איזה אחד, איזה שלמות. והשלמות של השלום באה מתוך החיבור מאש ומים. ממים, זה יכול להיות המים החמים והמים הקרים. סוף דבר, הכל נשמע. את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל ה...